זה הקבוצה של המדינה. תשמע, אני לא יודע אם אני יכול לתאר את זה במילים. בית"ר ירושלים בשבעה חודשים שהייתי, זה היה גג העולם, כי הטירוף שיש שם על הקהל, אני לא חושב שיש עוד מועדון שיכול לייצר טירוף, לא כמות קהל, טירוף נקודה, אתה יודע, טירוף שאני... זה מה שמנצח את המשחקים בטדי? זה בית"ר ירושלים, לבוא כל יום ולראות פתאום 30 אנשים עומדים לך, אברכים, ומכל סוגי הקשת לפני האימון, ומסבירים לך מה לא עשית טוב במשחק הקודם, ומה צריך לעשות ומה זה. ורק אחרי רבע שעה 20 דקות אתה יוצא לאימון. יצא לך להסתובב קצת בשוק, וזה בתקופה שלך בביתר, זה מה מרגישים? זה לא בשוק, זה פשוט להיות בברנבאו עם אשתי, ללכת למשחק, ופתאום שניים קופצים עליך עם צעיף של ביתר, כל המשחק אתה צריך להיות עם הצעיף של ביתר, בברנבאו, זה הרבה מעבר לשוק שזה הנדוש מה שנקרא, זה הקבוצה של המדינה. הרבה משחקים באנו לקריית שמונה, ופתאום 3,000 של ביתר, מקומיים, ו100 של קריאה, או כל פריפריה, כל מקום בפריפריה, זה 80% ביתר, והשאר זה הקבוצה. קשה להסביר, משהו מטורף, מועדון באמת מטורף.